מבית דתי. היה לי איזו תקופה כזאת עכשיו לפני שהגעתי להודו, שסיימתי בדיוק ללמוד, כל החברים שלי מסביב ככה התחילו להתארגן על החיים שלהם, להתחיל להיות ככה קשה. אמרתי, אולי זה הזמן להגיע להודו. בארץ חייתי בסביבה שהרבה מסביבי דתיים. וכאן זו ההחלטה שלי, או שאת מוותרת על הכל, ואם אנשים רוצים לנסוע בשבת, את נוסעת איתם, ו... מה שאת אומרת, רגע, זה כזה... נקרא לזה תחיית סיפוקים, אני יודעת, זה כזה חשוב עכשיו לנסוע ולא... להיות כפוי טובה לכל מה שקיבלת רק בגלל שעכשיו זה לא נוח. אני חושבתי שאני סתם עושה קורס ואקשיב על בודהיזם. אולי אני אקח ממשהו, אולי לא. והיה לי נורא נורא קשה, כי זה פשוט ביטל את כל מה שהאמנתי בו. וגם היה לי הרבה נקפות מצפון עם זה שאני עושה קורס, ואיפשהו זה אולי עבודה זרה. והלכתי בערב לישון ופשוט קמתי באמצע הלילה והקיתי. היה בדיוק חנוכה, נכנס בדיוק חנוכה, אז גם להגיד הלל, והתחלתי לשיר לעצמי. הלכתי תמיד הצידה כזה, והנזירה במקרה ראתה אותי, ואז יום אחרי זה גם אמרתי לה שהקיתי. היא אמרה לי, תראי, יכול להיות שאת לא יכולה לקבל את כל הדברים. יכול להיות שאת לא מסוגלת. תקחי מה שטוב לך. אף אחד לא רוצה לשנות לך את הדעת, לא רוצה לשנות לך את מה שאת מאמינה, ותקחי מה שטוב לך. ולקחתי הרבה דברים שבאמת קצת ביטלו לי את הדעת, את איך שהאמנתי באלוהים לפני זה. זה בהחלט שינה משהו בכל דרך המחשבה שלי. מבחינתי הודו זה התפאורה למה שרציתי להקנות לעצמי כאן. רציתי ככה להתנתק מכל הדברים שסובבו אותי והחברה והדברים, בשביל לעשות לי טיול שהוא רק אני, להכיר את עצמי, להכיר את הרצונות שלי וללכת איתם. עד שהרגשתי שבאמת אני צריך את מישהו שיבוא, ידריך אותי. היו לי הרבה שאלות, הרבה ספקות, דיבורים, כל מיני... באמת אני צריך להבין דברים יותר לעומק. והגעתי לחב"ד, לא ידעתי מה זה חב"ד, לא ידעתי מה... חוץ מזה שהם היו עוברים בימי שישי ואמרו לנו זמן קבלת שבת בשעה מסוימת. ובאמת כאן למדתי, הבנתי כאילו מה זה פחות בכלליות, הראייה הכללית של הדברים. טוב לי פה, בגלל זה גם אני לא ממשיך לטייל. מצאתי כאילו מבחינתי את הנקודה שהכי חיפשתי. אני חושב שבן אדם שהוא מטייל הוא יותר ברצון ודחף לחפש, חפש ריגושים, חפש דברים חדשים, חפש. מבחינתי אני מצאתי את כל, מה שציפיתי וקיוויתי פה. לי זה היה נורא נוח להגיד, אני מאמינה באלוקים. אוקיי, אני יודעת שיש כוח עליון, אבל מה זה התורה ומה זה המצוות ולמה זה נועד? זה נשמע מה זה כפירה, וזה לא, אני לא אומרת את זה מתוך כפירה, אני אומרת את זה מתוך חוסר ידע. זו שאלה שהתחילה מאוד להתחדד בי בזמן האחרון. וזה דברים שהתחילו להתבהר לי יותר בטיול, שלא הכל קל לי, שזה לא פשוט כל כך. אני הבנתי שאני מתעסקת בדברים... ואני לא מתעסקת במה שאני באמת מאמינה בו. אני משנה לי סגנון חיים, דרך חיים, והסתכלות של החברה הטבעית והסביבה שלי, אם זה חברים, משפחה, היא ראייה של... למה צריך את זה? אני בא עם בית חילוני, אז ככה שתמיד הדחיקו את העניין הזה ואת הראייה הזאת. אחרי פסח אני מתכוון לחזור לארץ. מקווה שהכל יובן בדרך הטובה, וכן אני מתכנן ללכת ולהמשיך ללמוד ולהמשיך להתחזק.